קרה פעם לאחד מתלמידי הבעל שם טוב הקדושים, שבראש השנה הוא חלה, אבל מה זה חלה? הוא לא הבין בכלל איך זה קרה, הוא לא היה במצב כזה אף פעם בעבר, אבל הוא התחיל באמת להרגיש שהוא הולך ממש שוין, להיפטר מהעולם הזה. הביאו רופא לתלמיד הזה, והרופא אמר, אחרי שהוא בדק אותו, הוא אמר לו, תשמע, אני לא יכול להסביר לך, אבל יש רק דבר אחד שאני מבקש ממך בכל לשון של בקשה, שתתרחק ממנו, כי אולי כל החיים שלך תלויים בזה. מה? הרינג. אסור לך לאכול הרינג. הרינג. אני בכלל לא אוהב דגים, אני גם לא כל כך מקפיד על אכילה גם ככה. זה לא יהיה בעיה. אם זה הדבר היחיד שאני צריך להישמע ממנו, הכל יהיה בסדר. הרופא הולך, כולם הולכים לבית כנסת, אותו תלמיד שהוא חולה, הוא נשאר, שוכב במיטה, ומשום מה, הוא לא יכל להסביר את זה, פתאום הוא תפס שיגעון, טירוף הדעת, שהוא חייב לאכול הרינג. זה לא קרה לו אף פעם, הוא בעצמו לא הבין את זה, אבל איכשהו גרר את עצמו מהמיטה למקרר, להוציא את ההרג מהמקרר, ואני לא בטוח אם בסוף הוא אכל אותו או לא אכל, אבל אני יודע שלא היה מובן לו בכלל למה הייתה לו התקפת הרינג כזאת. אז הוא ניסה להבין את זה, והרבי שלו, הבעל שם טוב, הסביר לו בפשטות, הוא אמר, תשמע, הסמך מהם, הסדרה אחרא, תמיד מנסה להכשיל אותנו. וכשיש לנו תרי"ג מצוות שעליהם אנחנו צריכים להקפיד, יש לו כל מיני דרכים כדי להכשיל אותנו. אבל כשיש רק דבר אחד שאנחנו צריכים לעשות, כמו חולה שחייב להקפיד לציית לרעות הרופאים, אז הבעל דבר, הסמך מהם, רואה, רק בדבר אחד הוא צריך להקפיד. בזה אני אנסה להכשיל אותו יותר מכל דבר, כי הרי זה קל לי. רק דבר אחד הוא צריך לעשות, לא לאכול הרינג. ולכן הסמך מהם באמת נלחם כדי להפיל אותך. אז מה מוסר השכל מכל הסיפור הזה, חברים? לפעמים לא מובן לנו למה אנחנו כל כך נלחמים על דבר אחד ספציפי שבעבר לא היווה בפנינו כזה מכשול. אבל משום מה, עכשיו שאמרו לנו שאסור לנו, או שאנחנו חייבים לעשות משהו, זה נהיה הדבר הכי קשה. למה? כי הסמך מהם יודע שאם נצליח בזה, נצליח בהכל. אז יהיה רצון שנתעזר בכל הכוח שצריכים דווקא כשדברים לא מובנים לנו, ולהקשיב להוראות של הרופא חול בשר ומפני לעשות.